אז שלום לכולם, אנחנו כאן בפאנל על גבולות המחאה עם אנשי מחאות ותיקים, הרב קובי בורנשטיין, מי שהיה במטה המאבק של גוש קטיף נגד הפינוי, העקירה, שלום לך. אבי יאלו ממחאת העדה האתיופית, ודפני ליף מהמחאה הוותיקה נגד יוקר המחיה, שלום לכולכם. אני מתחילה איתכם בשאלה שהכי מסקרנת אותי, ואנחנו נלך ככה מעכשיו ונחזור אחורה אל הימים ההם. מתנהלת עכשיו מחאה בת 17 שבועות, מאוד מוצלחת, מאוד אפקטיבית, מצליחה להכתיב ככה סדר יום במהלך שעתי אפילו אפשר להגיד, זוכה להמון גב גם מהתקשורת, מצליחה אפילו, יש לה הישגים אפקטיביים בשטח, וצריך להגיד שבשוטף שלה מקבלת אפילו רוח גבית מהמשטרה, מבחינת היכולת שלה להתפרס על שטח ולתפוס אותו במשך מוצאי שבת אחרי מוצאי שבת, כבישים, מחלפים. ואני רוצה לשאול אם אתם לא קצת מקנים, הרב קובי. מקנים אני לא חושב, אני יכול להגיד שזה מצד אחד מאוד מאוד מכאיב ומתסכל, ומצד שני מעורר הערכה. מעורר הערכה כי בתור מי ש... הוביל מחאות, אתה מבין את העוצמה הזאת של להצליח להוציא שבוע אחרי שבוע, אנשים מבוגרים, לא נערים, אנשים מבוגרים, זה מראה שיש פה, הם נגעו בנקודות מאוד כואבות, הם הצליחו לייצר משהו שצריך להקשיב לו. תסכול, כי באמת היחס של מערכות המשפט ומערכות עקיפת החוק ומערכות התקשורת הוא יחס בעיניים, רק ממחיש את ההבדלים הגדולים בין מה שהם, הליטוף הגדול שהם מקבלים, לבין הדברים הנוראים, הכוחניים והמכפישים שאנחנו קיבלנו. כן, תודה. אבי. אני רוצה אבל לתקן אותך לפני שאני אתייחס לעצם השאלה. זה לא קל מאוד לקטלג את זה כהמחאה של האתיופים, אבל המחאה הזאת לא הייתה המחאה של האתיופים. המחאה הזאת הייתה נגד האלימות המשטרתית, נכון. נגד הגזענות הממסדית, והדיכוי השלטוני שהקהילה הזאת חווה במשך עשרות שנים. ולכן הקהילה האתיופית יצאה למחות, ולא בפעם הראשונה, שבמיקוד שלה, אפרופו השיח על גבולות גזרה, דמוקרטיה, אז זה היה בעצם המאבק לשוויון ודמוקרטיה, חירות אמיתית. זו הייתה בעצם הקריאה שלנו והיציאה שלנו לרחובות. האם אני מקנה במה שקורה היום? לא. אני לא מקנה במה שקורה היום, אבל אני למד המון על מה שקורה היום, ואני למד המון על מיתוג, אני למד המון על איך סיקור תקשורתי נראה, אני למד המון שמחאות צריך הרבה משאבים, הרבה כסף, הרבה דעת קהל, כי כשאני בוחן את המחאה שאנחנו יצאנו למחות, אז לצערנו הרב, הדעת הקהל הייתה נגדנו מהיום הראשון, או לפני שיצאנו למחות, הדעת הקהל הייתה נגדנו, ולא רק זאת, אלא שהנרטיב שהיה באולפני החדשות והיה בעיתוני והיה בכלל בכל כמעט מערכת כזו או אחרת הייתה שליבתם אותנו, אתם אנרכיסטים, אתם ברברים, לא ככה עושים מחאה, ואף אחד לא התעסק בשאלה למה בכלל יצאנו למחות, למה חבורה של אנשים שבסך הכל הדרישה שלנו הייתה מאוד מינימליסטית, היא הייתה שוויון, כמה פשוט ככה זה היה, פשוט רוצים שוויון, לא תיתנו לנו תקציבים, לא עכשיו תעבירו חקיקה כזאת, לא חקיקה כזאת, דבר פשוט, תתייחסו אלינו כמו שמתייחסים לכל אזרח, בצורה שוויונית ודמוקרטית. זה הייתה הדרישה שלנו. אז כן, שאני רואה היום את מה שקורה, אני שמח שהרבה אנשים מבינים שמחאה היא לא רק לבוא לצעוק על בניינים, אלא גם שהגבולות שלה הם הרבה יותר רחבים, וכל עוד אין פגיעה בנפש ואין סכנה של חיי אדם, בעיניי לפחות זאת תפיסת העולם שלי, כל מחאה היא לגיטימית, כל הפגנה היא לגיטימית, וזה לא משנה באיזה צד אתה נמצא. דברים שלא הרשיתם לעצמכם לעשות אז, אם תצאו למחאה עוד שנה, שנתיים, הדברים נפתחו. הייתי רוצה להגיד שאני מקווה שלא נצא למחאה שוב, אבל כנראה זה יהיה מאוד מאוד נאיבי מצידי להגיד את זה. אני רק יודע דבר אחד, אנשים שאמרו לנו שככה לא עושים מחאה, ושאיברתם את זה, ואנרכיסטים וברברים, אני רוצה להגיד שמי ש...
פימפם את המסרים האלה, לא היה ימין ולא היה שמאל, לא אשכנזים, לא מזרחים, לא ישראל ראשונה ולא ישראל שנה, לא חרדים, לא חילונים, כולם היו תמימי דעים לגבי זה. אני יודע שבמחאה הבאה אני לא אספור אף אחד, פשוט. אני לא מתכוון לתת דין וחשבון לאף אחד, לא להסתדק בפני אף אחד, כי אני רואה את השיח היום והיום, הרבה אנשים שדווקא הסיתו נגד המחאה שלנו, באים ואומרים, תראו איך התנהגתם לאתיופים. התנהגתם כל כך לא יפה לאתיופים, והיום אתם מתנהגים בכפפות של משי ודברים כאלה. לא, חברים, כולכם, בלי יוצאים מן הכלל, הסתתם, עשיתם דלגיטימציה נגדנו, ולכן במחאה הבאה אני מקווה מאוד שכולם יסתמו את הפה ויתנו לעשות את המחאה שלנו בשקט. דפני, אתם עוד זכיתם להיות מחאה די מחובקת, אם אני זוכרת נכון. כלומר, דיברתם למחנה משותף מאוד מאוד גדול של אנשים, ועדיין... מה את מרגישה כשאת רואה את המחאה היום? קודם כל, נורא מצחיק לשמוע כזה המחאה הוותיקה. איזה דרך לגרום לי להרגיש מבוגרת. לא, עברו 12 שנה. הייתי עד 25, אני עכשיו עד 37. זה קטע. קטע. המחאה הוותיקה. קודם כל, יש איזה עניין עם להגיד, פניתם למחנה המשותף הרחב, זה לא עבד ככה. זה לא שהייתה איזושהי קבוצה שאמרה, איך אנחנו עכשיו בונים אסטרטגיה תקשורתית כדי לפנות למחנה? זה הייתה פעולה ספונטנית, ומתוך הפעולה הספונטנית אנשים הצטרפו. ה-DNA של המחאה ב-2011 הוא היה התבסס לא רק על ההפגנות, אלא על מרחבי מעלים. וזה היה מקום שבו אנשים יכלו פיזית להגיע, להיפגש, לדבר, היה לאן לבוא במהלך השבוע. והייתה איזושהי תנועה מאוד מאוד אורגנית שבה... זה הפך להיות למעלה מ-90 מוקדים בארץ במהלך כמה חודשים. אז ההתרחבות של הנושאים והמכנה המשותף הרחב, זה התחיל מסחירות, הפך לדיור, משם זה הפך להיות צדק חברתי, זה היה מתוך זה שהייתה הצטרפות הולכת וגדלה של ציבורים ממקומות שונים, עם אתגרים שונים כלכליים חברתיים, מתוך ההבנה שצריך להרחיב את היריעה של השיחה, בגלל שמאוד מהר היה ברור שבשביל לפתור נגיד את בעיית הדיור, את צריכה לפתור את הבעיות. ויש לך, ברגע שיש לך כל כך הרבה אנשים שמדברים על הקושי שלהם לסגור את החודש, אז זה אומר שיש לך הרבה מאוד צמתים שבהם אנשים פוגשים את הקושי הזה. זה יכול להיות השכר, זה יכול להיות שהם עוזרים להורים, זה יכול להיות שהם נתמכים במוסדות רווחה, זה יכול להיות שהם מעוקלי חשבון, זה יכול להיות, יש לזה המון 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 סיבות ומשתנים. מתי עלית לכאן עם איזה משאבים? זה endless, וזה גם קשור בין השאר לך, מתייחסים אלייך, האופן שבו את יכולה להתקדם ולהתפתח, מהי מערכת החינוך או מערכת הבריאות שנגישה לך, זאת אומרת יש לזה המון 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 משתנים, וזה גם אגב קשור באיזה פריבילגיות יש לך בחברה, נכון? עכשיו אנחנו נקפוץ רגע לעוד איזה רגע שאני לא חושבת שהציבור הישראלי באמת, לא באמת דיברנו על מה קרה פה, כן? אבל בתקופת הקורונה, תקופה שאני חושבת שאנחנו עדיין מתמודדים איתה, ועם ההשלכות שלה, אז היה אפשר לראות שבעצם הציבור שיצא ב-2011 בעצם צדק, זאת אומרת, היה בהרבה מאוד מובנים איזושהי התראה, כן? שאנחנו, החמצן שלנו הולך ומתמעט, וכשמעמד הביניים בעצמו אומר את זה, אז יש לזה השלכות גם על אנשים שיש להם פחות יכולת כלכלית, לאו דווקא יכולת פיזית, כן? לעשות דברים וכולי, או חוכמה, אבל יש איזה עניין של פריבילגיה, ומעמד הביניים מחזיק בהרבה מאוד מובנים, גם את המערכות הציבוריות, הוא משלם את המיסים, העסקים הם אלה שנותנים עבודה וכולי, הגיעה הקורונה, אפס, אבל ממש אפס מנהיגות, אפס התייחסות כמו שצריך לנושאים, לאנשים לא היה מה לאכול, לרגע, או שניים, או חמישה. זאת אומרת, לקח זמן בכלל למערכת להתחיל להתארגן על עצמה, ואם לא הייתה מחאה של עצמאים שהייתה יוצאת, אז גם לא היו דואגים לפתרונות עבור אוכלוסייה הזו, והמנגנון חלט, והכל עבד באיזה... אני רוצה כאילו, לשאול אותך עכשיו... על הממשקים שלכם, אז עם התקשורת, עם המשטרה, לעומת מה שקורה היום. אז תראי, אני חושבת שאם אני רגע אתייחס למה ששאלת, כי שאלת אם יש קנאה וכולי, אני לא מתחברת לקוד הזה בכלל, וזה גם מוזר להסתכל על זה כאילו מבחוץ. יש הרבה מאוד אנשים שאני מכירה שמעורבים במחאה הזו,
יצא לי ללכת כמה פעמים בעצמי, כן? כאילו אני יכולה להגיד לכאן או לכאן, כאילו, את יודעת, מה היא החוויה של להסתובב במרחב מחאה כאדם שהולך, כן? וכולי, אבל זאת אומרת, המקום הזה של קנאה, או המקום הזה של לחפש את התחרות, או את ה... אני חושבת שאנחנו בתקופה כל כך מטורללת, כל כך מטורללת, וה... הדברים שמעסיקים אותי באופן אישי בנוגע לתקופה הזאת הם אחרים מהשאלה שאת רציתי לשאול אותך בתור מי שהובילה מחאה אז, כן, כלומר על ההצלחות של המחאה הזו, האם יש משהו ללמוד ממנו, משהו נקודות? אני חושבת שאפשר לראות ממש קו לאורך ה-12 שנים האחרונות, כי אני כן חושבת שיש איזושהי תנועת רחוב, כן, שגם אם יש לנושאים שונים, קבוצות שונות, אז אפשר לראות את ההתפתחות של המעורבות האזרחית מאז 2011 ועד היום. ואפשר לראות את ההשתכללות של ההתארגנות, אפשר לראות את האופן שבו הוואטסאפ, אוקיי, משפיע, הטיק טוק, האינסטגרם, המיידיות של הסטורי, איך זה מביא לאיזושהי קריאה לפעולה, האופן שבו אנשים הצליחו, יש קשר בין המחאה הזו לבין בלפור, אוקיי? זאת אומרת, אז אותם אנשים כבר התארגנו, מכירים, יודעים כבר לעשות דברים כאלו ואחרים בתוך זה, יש הרבה אנשים שהם מעורבים שנים, שמעורבים במחאה הזו, ולכן זה הגיוני שכאילו, שיש כבר איזושהי מומחיות, או איזושהי התארגנות שהיא הולכת ומשתכללת. תחושה שזו אותה מחאה בעצם, כלומר שמקבלת אפיקים שונים. לא, אני חושבת שמה שמאוד מאוד ברור זה שהציבור הישראלי, ואפשר לראות שהייתה עכשיו מחאה גם בעד הרפורמה וכו' וכו', ואני כתוב, באמת תקופה שיהיה לכולנו בהצלחה. אנחנו יום אחרי התקופה הזאת, אנחנו כולנו עדיין נהיה פה, בעזרת השם. יש הרבה אנשים שעוזבים, יש לציין, ואנחנו צריך להבין מה אנחנו עושים עם השבר הזה שיש בינינו, אבל אני חושבת שציבור לומד להיות מעורב. כן. וכל בן אדם שהופך להיות מעורב, זו נקודת הפתיחה שלו, לא נקודת הסיום. אז את לוקחת אותי בדיוק לשאלה הבאה. אני רוצה להציף שתי תמונות שלי עלו ממה ששאלת. דיברת על המשטרה, וכאילו בעיניי זה דוגמה טובה לך שאצלנו המשטרה העלות היו בשימוש, לא היו באיום, היו, נשלפו עלות, דיבורים מאוד בוטים של קצינים בכירים במשטרה, להשתמש בעלות, בביטויים שאני לא רוצה לחזור עליהם, באיזה אופן להשתמש עליהם, גם בגוש קטיף, גם אחר כך בהמונה כמובן, ופה כל פעם שיש איזה אירוע, אני זוכר את האירוע הזה שהשוטר הצליף במפגינה, אני כאילו, זה הציף אותי ברמה כזאת, כאילו, איפה זה היה אצלנו, ש... זה היה לכם חוקנו, זה יום יום, ולא לא אנשים מבוגרים, נערים ונערות חטפו באלימות כזאת כבדה, וכמעט זה הושתק לגמרי. איך זה יכול להיות היפה והיפה הזאת? זה, אני חושבת, תחושות שמלוות רבים מאיתנו בימים האלה. אני חוזרת איתך באמת לאותם ימים, הרגע שגרם לך להפוך להיות אקטיבי במחאה, מחאה נגד הכירוש. כששרון התחיל את התוכנית שלו על גוש קטיף, זאת היה כזה שלב שעוד לא ימנו, לקח זמן שבאמת נכנסנו לעניינים, והגיעו לנו קבוצה מרמת הגולן ואמרו לנו, תקשיבו, אם אתם לא תרימו את זה אף אחד לא ימה אחוריכם, ואנחנו החברה מגוש קטיף אמרנו, אנחנו לא מבינים בזה, אנחנו יודעים לגדל חסות, לגלוש בים וקצת עוד דברים, אבל הפוליטיקה אנחנו לא מבינים בזה, אמרו לנו, זה לא עובד ככה, אם אתם תרימו יבוא, אם לא תרימו לא יבוא. זה היה רגע קשה, נוקב, שהייתי צריך באמת, לי זה כל כך לא הייתי בעולם הזה, וביקשו ממני להיכנס למה, הייתי בכלל לימדתי בישיבה, ביקשו ממני פתאום לצאת מהמקום הזה ולקחת אחריות, זה היה רגע מאוד מאוד נוקב וקשה, עם המון חשבון נפש, מה אני עושה ומה הגבולות שלי, שאולי נדבר עליהם אחר כך, אבל זה הרגע, הרגע שהבנתי מה זה, זה כאילו היה די נחמד, מוציאים פליירים וזה, זה היה ברגע שבעצם באיזשהו אחת ההפגנות הראשונות, היינו עם חולצות כתומות, עלינו לירושלים, ואני חוזר חזרה, ואני רוצה לחזור לאיזשהו פגישה שעשינו, השוטר חוסם אותי, אני אומר לו, על מה אתה חוסם אותי? אתה עם חולצה כתומה, אז מה, אסור לי לעבור פה? לא אסור לך לעבור פה. אני משתקל עליו, לא מבין מה קורה. הולך צומת אחת אחורה, מנסה לעבור עוד שאתה רוצה אותי. לא, אתה לא יכול לעבור. על מה?
יש לך חולצה כתומה. מה זה הדבר הזה? הייתי צריך לנסוע חזרה עד ל... כל ירושלים הייתה חסומה בפני, הייתי צריך לנסוע חזרה עד למבשרת, החלפתי חולצות, ורק אז יכולתי לומר, מה זה הדבר הזה? וזה עוד המקרה הקל. פעם ראשונה ככה שפגשתי כוחנות במדינה הדמוקרטית שלנו. שזה עוד דוגמה קלה למה שפגשנו אחר כך. זה המח... אז, ובאמת, כמו שאמרת מקודם, המחאה בעצם היום מציפה אצלך כל הזמן את האז והיום. לגמרי. אבי, תחזור אותה לנקודה שהופכת אותך לאקטיבי, ליוזם המחאה, למי שמערבב את הקלפים מאחורי הקלעים. האמת, לא... קשה להצביע על רגע אחד, כי בסוף ההתמודדות היא... מאז ומתמיד למעשה. אין כמעט תקופה שלא התמודדתי עם הדבר הזה, עם המבטים השונים, עם האמירות וכיוצא בהם. אבל אם בכל זאת לחזור רגע לאחד, איזו נקודה ספציפית מאוד, אפרופו מה שקרה בבית ספר בנתיבות לא מזמן, עם קבוצה של מורות שפתחו קבוצת וואטסאפ, שהם גדפו, קניתו, צחקו, לגלגו על תלמידות ממוצא אתיופי, בגלל שהן שחורות פשוט. אז היה רגע אחד כזה בקריית מלאכי ב-2012, שקבוצה של קריית מלאכי, כן, ישראל השנייה, כל מה שאפשר לדבר על פריפריה והכל, קיבוץ גלויות אחד גדול, קבוצה של דיירים בקריית מלאכי חתמו על חוזה סודי, שהם אומרים שהם לא מוכרים והם לא מזכירים דירות לישראלים ממוצא אתיופי. אתה יושב בבית, צופה בערוץ 12, אז ערוץ 2, ואתה רואה אנשים שהם מדברים בצורה מאוד בוטה ביחס לקהילה. אחד מהם אפילו אמר, גם אם יהיה רמטכ"ל ממוצא אתיופי, הוא לא ייכנס לשכונה שלנו, כן? שכונת בר יהודה בקריית מלאכי. ואחד אחר הוסיף ואמר, אתיופי טוב זה אתיופי בקבר. אז ששמעתי את זה, כמו רבים אחרים, הזדעזענו, וזאת הנקודה שבעצם הבנתי שלשבת בבית ולהתמרמר, או לצפות שהזמן יעשה את שלו, או שאנשים יגלו איזושהי אמפתיה ויהפכו להיות טובים, לא יעבוד, אלא שאנחנו צריכים לפעול בצורה אקטיבית. אז יש אנשים שבעיניהם, שאנחנו פועלים, יוצאים למחות ודורשים את הזכויות שלנו, האלמנטריות מאוד, זה תפסיקו להתבחן, די מאכלו לי, שתו לי, דברים כאלה. אבל די מהר הבנו שכדי לקדם דברים בישראל, אתה חייב לייצר כוח, אתה חייב לייצר איזה מנוף לחץ. ואנחנו הבנו שכדי לשנות את זה, אנחנו חייבים להיאבק. אנחנו חייבים להילחם על הזכויות שלנו. ומאז 2012 היו לא מעט מחאות שיצאנו אליהן, שסביבם פעם זה אלימות המשטרתית, פעם זה הסיפור של אחינו אברה מנגיסטו שנמק בשבי חמאס כבר למעלה מ-1500 ימים, וזה לא מעניין אף אחד, כן, כאילו זה ממש לא מעניין אף אחד. ואנחנו מדברים על נושא של העלייה, ואנחנו מדברים על דברים בסיסיים, כן, והזכרתי את הסיפור הזה בנתיבות, כי הוא מקרה שקרה לאחרונה, לפני מספר שבועות. אז כן, בעיניי לפחות זה לא עניין של בחרתי להיאבק, בחרתי להיות אקטיבי. המציאות כפתה עליי לקחת אחריות על הגורל שלי, על הגורל של מי שדומה לי, ולהבין שכדי לשנות את המציאות אתה חייב, חייב לפעול. עכשיו, איך פועלים, מה אפקטיבי, ממה לא אפקטיבי? אני, במחאות שלנו, הוא הזכיר קודם את העניין הזה של האלימות המשטרתית. אנחנו יצאנו למחות נגד האלימות המשטרתית. זה לא שבמחאות שלנו הם היו אלימים. הם ירו בסלמונטקה, זיכרון לברכה, הם ירו, המשטרה ירתה, ביהודה ביאדגה, זיכרון לברכה, הם גרמו למותו של יוסף סלמסה, ועוד שורה של חבר'ה, דמאס פיקאדה, חייל, על מדים, השוטרים היכו אותו, ובגלל זה יצאנו למחות ב-2015. אז כלומר, זה לא שאנחנו יוצאים למחות, ואז אנחנו פוגשים את המשטרה, אלא שאנחנו קמים בבוקר, הולכים לעבודה, הולכים לעיסוקים שלנו, והשוטרים פוגשים אותנו, והמפגש הזה הוא לא מפגש וולונטרי. זה לא מפגש של אזרח ומול המערכת שמנסה להגן עליו, לא. זה אזרח שיוצא למרחב, והמשטרה, השלטון, שהוא זרוע ביצועית של הממשלה, מזהה אותך כהחשוד המיידי, כהסכנה, ולכן לא, זה לא בלתי נמנע שאנחנו שהגענו למחאות באיילון, לא משנה מה, לא חיכו לנו רק שוטרים שרוצים למנוע מאיתנו להיכנס לאיילון, אלא הגיעו עם זנזנות, עם פרשים, עם רימוני הלם. כולם זוכרים את המראות בירושלים וגם בכיכר רבין, שירו עלינו רימוני הלם ועלות ופרשים ומה לא, וכל זה קרה בזמן שרוב הציבור הישראלי מעודד את האלימות הזאת כלפינו.
תודה. דפני? כן. תחזרי לאירוע, לנקודה שבה את הופכת להיות אקטיבית, יוצאת החוצה. אני קצת מבולבלת בנוגע למה אנחנו עושים פה. אוקיי, מה השאלה? קודם כל, אנחנו משודרים. נכון. זאת אומרת, אנחנו, יש פה, אנחנו יושבים, אנחנו מדברים, אנשים מקשיבים. נכון. וחוץ מזה, יש פה גם פיזית, מעניינים. מה קורה? ואז נשאלת השאלה, האם אני צריכה לרכז את האנרגיה ולדבר על איזושהי נקודה שבה אני התעוררתי, אני מרצה על זה, אני זה, כאילו, יש לי, זה לוקח זמן, זה סיפור, אבל זה כבר היה. נכון. ואז אני שואלת את עצמי, אם אנחנו לא מפספסים איזושהי נקודה, את רוצה להגיע לימים אלו ממש? אני פשוט חושבת שכאילו, אני מקשיבה למה שנאמר כאן, ואני קשובה לתקופה הנוכחית, ואני קשובה למשבר האמפתיה העמוק שיש בחברה הישראלית. יש קבוצות שלא מיוצגות בפאנל הזה גם, שכאילו כל הזמן, אוקיי, כן, מתישהו תגיעו גם אלינו, אולי. ואני תוהה, האם אנחנו לא יכולים לקחת את הדיון איזה רמה אחת מעל כדי לעזור לנו לצאת מהמצב הזה? כי אני חושבת שהתחרות על הקשב של הציבור, כל פעם מישהו אחר יוצא ואומר, אני, כואב לי. ואז אנשים מסתכלים ואומרים כזה, כן, אבל גם לי כאב, לא היית שם. אני חושבת שזו בדיוק הנקודה שאנחנו נמצאים בה עכשיו. ואז, עכשיו, זה פצע על פצע על פצע על פצע על פצע על פצע. כדי לרפא חברה מצולקת, אז אני חושבת שהרבה פעמים אנחנו מסתכלים אחורה ונזכרים בכאבים שלנו, על, אגב, מחאות, את יודעת, המחאות הולכות וקורות, ולכן... אז אני לא מסכימה איתך, אני חושבת שאני יכולה להסתכל על... לא צריך להזכיר את הכאבים האלה? לא, אני אומרת משהו אחר, אני אומרת שזה יהיה יותר אפקטיבי, אוקיי, בעיניי, אם במקום שאני אדבר עליי, אוקיי, ועל מה אני ראיתי, כי גם עזבי, אני מקרה מאוד מאוד ספציפי, זאת הייתה מחאה רב מעמדית, זאת הייתה מחאה שהיו בה באמת אנשים מכל קצוות הציבור, בצורה שהיא די יוצאת דופן, וכמות האנשים שפגשתי במהלך כל יום, שהתפרקו עליי פיזית בבכי, על הכאבים שלהם, כן, היא הייתה מאוד מאוד גדולה, ובאופן מוטרף למדי, זה מה שנתן לי כוח להמשיך, כי הדבר שפירק, והדבר ששאב את האנרגיה, והדבר הפוצע, היה תמיד הפוליטיקה, שמשתמשת, מאז ומתמיד בפצעים, של הציבור הישראלי, כדי לדאוג שאנחנו נריב, שאנחנו נזכור מי דומה לנו, ומי שונה מאיתנו, ובסופו של דבר, אם אנחנו לרגע נפסיק לדבר על זה בתור, זה או אני או אתה, אוקיי? אלא כאילו, זה איכות הקשבה, אבל זה לא פוליטיקה, הזה. עצם העובדה שעכשיו אנחנו יושבים פה, אני יושבת פה עם שלושה, רגע, אני חושבת פה עם שלושה שחוו על בשרם את ההחלטות פוליטיות, בסדר? שהשפיעו על החיים שלהם ביום יום, אנשים פה יושבים ולא יושבים בבית שלהם בגוש קטיף בגלל החלטה פוליטית, אבל אני שואלת מה היה אז מבחינת היכולת שלהם להניע מחאה, מה הם פגשו בשטח, וכן, זה מתחבר לימים שלנו מבינה, היום. אני מבינה, אבל אם אנחנו נדבר... חוזרים לשם, אבל אם אנחנו נדבר... דבר עם אבי וגם איתך. אני מבינה, ואני אומרת, אם אנחנו נסתכל על משהו שחוזר שוב ושוב ושוב, בכל צומת של ציבור שיוצא להפגין, או במקום לצאת להפגין, נדבר על ציבור שמשמיע את קולו. אוקיי? בגלל שהוא דורש ענייניות, או העמקה במשהו, או בגלל שהוא מבקש שיסבירו לו למה, אוקיי? למה עושים את זה? או אף אחד לא יוצא לרחוב במטרה להילחם. אנשים יוצאים לרחוב, או אנשים עושים מעשה, כי הם רוצים חופש. הם רוצים לחיות את חייהם. ואז זה הופך להיות מאבק ברגע שיש מערכת שמתנגדת לעצם הפעולה שלך. עכשיו, יש קהלים בחברה הישראלית שמעצם היותם מי שהם, יש להם פחות חופש. המערכת בנויה כדי לגדר. כשאני מדברת על פוליטיקה, אני מדברת על זה, שבזמן שאנשים, אני נגיד הייתי בת 25, יצאתי לרחוב, לא היה לי מושג איך פוליטיקה עובדת. לא היה לי מושג שבזמן שאני קוראת את התחת, זה בסדר שאמרתי את זה, סליחה, אבל אני באמת, אני גר ברחוב, אני נמצאת עם אנשים, אנחנו עושים את זה מדם ליבנו, יושבים אנשים במשרדים,
על מסכורת, וחושבים במקום איך להקשיב לנו ולפתור את הבעיות, לוודא שאנחנו נעוף מהמרחב. והם עושים את זה על ידי, לדוגמה, להגיד, שמאל ימין, הם אנרכיסטים, אל תיגשו אליהם, זה מוקצה, ולנסות ולהפוך אותנו לאנשים, ללא אנשים. זאת אומרת, זה היה הכלי של המדינה. אבל אני רוצה לדבר, דפני, על זה שבאמת אנחנו פה, אנחנו באמת מייצגים קשת של מחאות, אבל אני חושב שהמשותף לזה, שיש מחאות שמגיעות לקדמת הבמה, ויש מחאות שלא מגיעות לקדמת הבמה, ואז אין ריפוי. אני אדבר מהמקום שלי, כגוש קטיף, זאת אומרת, התחושה המתסכלת מאוד גדולה שלנו. הנחה של הכתומים הגיעה לסיקור מאוד רחב. אבל במקום מאוד מאוד, שעושה דלגיטימציה ודאומיניזציה לכתומים, עשו מאיתנו, כאילו, איפה שאנחנו היינו ומה שהיינו באמת, שאלתי, כאילו, מאיפה הם לקחו את זה? מאיפה הם המציאו את זה שאנחנו אוגרים רובים? הייתה כותרת כזאת, שאנחנו אוגרים רובים, מאיפה הם המציאו כזה דבר? איך תקשורת איסיתה, ממש איסיתה מבחינתו את הדבר הזה, זה דבר אחד. ודבר שני, ההבנה הזאת שלא מצליחים, כאילו מוחקים אותך לגמרי, לא נותנים לכאב שלך לבוא לידי ביטוי, מזלזלים בך, טוב עברנו יאללה קדימה, וככה לא נרפא את עצמנו, עם כל קבוצה לא תקשיב לכאבים של הקבוצה האחרת, ולא תשים לב למה שקרה, ובהתנתקות כזה זה צף כל הזמן, איבדנו את האמון בדמוקרטיה הישראלית. אנחנו, היום שאני שומע את המילה דמוקרטיה, אני כאילו, זה כאילו, אומר, נו באמת, איפה הייתם? איפה היה באמת האתוס הליברלי בתקופת ההתנתקות? איפה היכולת להקשיב לאחר? איפה הלב היה פתוח לשמוע קולות אחרים שהם שונים, שהם מאתגרים? הרגשנו כאילו רומסים אותנו. איפה ליברליות? איזה ליברליות? שום ליברליות לא הייתה בהתנתקות. שום דמוקרטיה לא הייתה בהתנתקות. ועכשיו שאומרו לנו, הדמוקרטיה, כאילו, אני לא מסוגל לשמוע את זה, סליחה. זה לא. אתם רוצים לדבר על משהו, מה שאתם רוצים, דברו. אל תגידו לי את המילה דמוקרטיה. לא הייתה דמוקרטיה בגוש קטיף, זה סיפור אחר לגמרי. וזה, אני חושב, אני אומר את זה כי מדם ליבי, ואני אומר את זה כי זה חשוב לשיח הישראלי. כי אם אני רוצה באמת שבסוף נשאר פה עם אחד, בארץ אחת, במדינה אחת, ואנחנו, אני באמת מפחד שאנחנו הולכים לרסק, כי גם קווים אדומים נחצים פה, קווים אדומים שאנחנו שמרנו עליהם, הקפדנו עליהם. אני סיפרתי על זה, יכול להיות שעשיתם טעות? אני שמח במה שבחרנו, אני מאמין במה שבחרנו. אני בלילה הזה שהתלבטתי להצטרף למאבק, לא אמרתי לעצמי, מה יהיה המצפן שלי? מה יהיה המצפן שלי? אמרתי לעצמי, ממש, לא ישנתי כל הלילה, רק שאמרתי לעצמי, לא משנה מה קורה, הבן שלי מתגייס לצהל. כשהוא ירגיש את זה, זה יהיה לי המצפן. אנחנו לא הפרנו את הברית, ועכשיו הפרו ברית, ובעיני יש קווים אדומים. למאבק, וקווים אדומים לא נחצים גם כשמגיעים לרגעים מאוד מאוד קשים, כי אחרת מה המשמעות של קווים אדומים? לא פוגעים במחבר שלנו, אנחנו בחרנו את צהל כמחבר, וביני היום, קוראים לזה סרבנות, קוראים לזה סירוב, לא מתנדבים, זה פרם אותנו ברמה שחייבים להתגייס לתקן את זה, ואני לא יודע איך נעשה את זה עוד. אבי, התייחסות שלך לבין אז ועכשיו הקווים האדומים. באמת הדיון כאן לגבי הדמוקרטיה הרבה יותר מעניין, מאשר לגבי מה שהיה. קדימה. שוב, דמוקרטיה בעיניי היא דמוקרטיה למי? תמיד נשאלת השאלה, כשמדברים על דמוקרטיה מדברים על איזה ערכים, והערכים האלה אפילו מתקיימים. אני תוהה לעצמי, מהי המדינה הדמוקרטית הזו שכולם מדברים עליה? איזה ערכים מתקיימים בה? את מי היא אמורה לשרת? איזה אזרחים היא משרתת? והאמת היא שהדמוקרטיה בישראל היא מאוד מאוד מצומצמת. גם הדמוקרטיה שנלחמים לשמר אותה, היא דמוקרטיה מאוד מאוד נקרא לזה יחסית. כשאני מסתכל על דמוקרטיה, אז אני שם אפילו בצד שנייה את המאבקים שלי כקהילה, את המאבקים שאנחנו מנסים לקדים בשנים האחרונות. אני מסתכל על מדינה דמוקרטית כמדינה שמאפשרת שיש בה ערכים של שוויון, של דאגה לזכויות, זכויות לאדם, לא רק זכויות לאזרח, אלא בכלל אדם באשר הוא אדם. ושאני רואה איך מדינת ישראל כמדינה דמוקרטית סוקול, שאף אחד מאיתנו לא מתרעם על זה, שאני רואה את היחס שהיא מעניקה למבקשי מקלט, שאני רואה איך היא מזניחה את החברה הערבית, שלא מטפלת באלימות שיש שמה, הדמוקרטיה לא יכולה להיות רק במרחב היהודי ולדבר רק על דמוקרטיה, זה לא דמוקרטיה. זה לא דמוקרטיה באמת. אם רוצים דמוקרטיה, צריך שכל אזרח ואדם במדינה הזאת ירגיש שהוא חלק מהדמוקרטיה הזאת. אבל מה שהם מבקשים לעשות כאן, זה לא באמת דמוקרטיה, ואף אחד לא נאבק באמת על דמוקרטיה אמיתית. מדברים כאן על שליטה, על שלטון,
על איך לשלוט על המערכות האלה. לא מדברים באמת לייצר לאותה אמא בקלנסואה, ולאותה אמא בקיית מלאכי, ולאותו אבא מאופקים, ולאותו אח בתל אביב, לייצר מציאות שווה, עם הזדמנות שווה. זה לא מה שמדברים עליו בישראל, לצערי הרב. זה לא מה שמדברים עליו בכלל. מה שאנחנו רואים כאן, זה לשמר על מערכת המשפט. נהדר לשמר על מערכת המשפט. אני רוצה מערכת משפט שתשפוט אנשים בצורה חוקית ושוויונית, בלי יוצא מן הכלל, לא משנה מה המעמד שלך, לא משנה מה הצבע שלך, לא משנה מה קידומת המגורים שלך, ולא משנה במי בחרת, ולא משנה גם מה הדת שלך. אתה יכול להיות מוסלמי, אתה יכול להיות נוצרי, אתה יכול להיות יהודי, אתה יכול להיות חסר דת, לא מעניין. אבל המדינה הזאת צריכה לקיים שוויון מלא לכולם, בלי יוצא מן הכלל. זה לא השיח שמתקיים היום. זה לא השיח שהתקיים גם לפני 10 שנים, וזה לא השיח שהתקיים גם ב-2005, זה לא השיח שמתקיים כאן. מה שמתקיים כאן זה איך לייצר פה קבוצות כוח מאוד חזקות שישלטו על המערכות, בלי שהם יצטרכו לתת יותר מדי הסברים. אז כן, אז יש אתוס שאנחנו מספרים לעצמנו על מדינה מפותחת, אירופאית, מדדים והכל, אבל לא, יש פה חונטות. זה מה שיש כאן. יש פה חונטות שרוצות לשלוט ולהחזיק בכוח, זה מה שרוצים. אני לא רוצה שיתייחסו לאתיופי בצורה טובה, שוויונית, צודקת, אבל יתחזרו למישהו אחר. לא משנה אם הוא אשכנזי או מזרחי, אם הוא חרדי או חילוני, אם הוא ערבי או יהודי, זה לא מעניין אותי. אני רוצה שכל האנשים שנמצאים בתוך המרחב הזה יקבלו שוויון, נקודה, בלי יוצא מן הכלל. אז בעיניי שמדברים על דמוקרטיה, צריך רגע אחד טיפה אחת לעלות למעלה, ולא לדבר רק על עכשיו מי הולך לבחור את השופטים, מה התפקיד של היועץ ההוא והיועץ הזה, זה אחלה. אני חושב שצריך להיות הפרדת רשויות, אני לא רוצה לחיות בשלטון, שיש לממשלה שלי יותר מדי כוח, אני רוצה שיהיה לי כאזרח הפשוט, יהיה לי מקום לפנות אליו ולבוא ולהגיד, השלטון פוגע בי, אני רוצה שמישהו יהיה לי לעזר, שיהיה לי מגן. אני לא רוצה לחיות במדינה, שבגלל שהרוב בחר בקבוצה מסוימת לשלוט, היא תוכל לעשות מה שבא לה, לא רוצה לחיות במדינה כזאת. אני רוצה שגם אני כמיעוט קטן, בלי כוח כלכלי, פוליטי, תקשורתי, ציבורי, יהיה לי את היכולת לחיות כאן בשוויון, בכבוד, זה מה שאני רוצה. וכל השיח שמדברים עליו, על כן, בוא, עשו לנו, לא עשו לנו. אני בתור ילד קטן, מגיל קטן, נאבק בדבר הכי בסיסי שיכול להיות. לחיות, שיסתכלו עליי כאבי, לא ככאלה אתיופית, לא כשחור, לא כאיזה סטריאוטיפ, אלא שיסתכלו עליי כאבי, לטוב ולמוטב. זה מה שאנחנו מבקשים. ואני חושב שבמציאות שלנו, בחברה הישראלית, מדברים המון על דמוקרטיה, אבל לא מדברים על ערכים, לא מדברים באמת על איך זה בא לידי ביטוי, כן? אז אחלה, יהיה מרוקאי, שופט בבית משפט העליון, נהדר, אני רוצה שגם, שיהיה אתיופי, שיהיה גם ערבי, שיהיה. אבל אני רוצה בסוף בסוף שהאנשים האלה ישפטו על פי חוק, על פי שוויון, על פי ערכים מוסכמים, לא על פי מה שהקבוצה שהם מייצגים. אני לא רוצה שיהיה פה סקטורים שייצגו, שיבקשו ייצוג שלהם, ובסוף הם יפעלו אך ורק לטובת הסקטור שממנו הגיעו. זה לא, זה אני לא רוצה, זה לא דמוקרטיה בעיניי, זה אחיזת עיניים. תודה אבי. דפני, את מקבלת את הזכות של להוציא אותנו מכאן עם אופטימיות. אתה... אז אחרונה. אנחנו מסיימים? כן. וואו. אני חושבת תראו, קודם כל, החברה הישראלית נמצאת כרגע במשבר זהותי. מאוד מאוד קשה. ואני חושבת שזה מציף אצל כולם פחדים קמאים מאוד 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 גדולים, וגם כי המרחב משתנה. הסיפור הזה שסופר על מהי ישראל, הוא כבר לא מה שהוא היה פעם. ואנחנו צריכים איכשהו למצוא את הדרך להבין מה זה המקום הזה קדימה. עכשיו, כשכולם כל כך מפחדים על עצמם, וכל כך פגועים, מהעבר שלא ראו אותם, וכל כך, ובאותה נשימה כשהם פגועים, לא רואים את האלימות של עצמם כלפי אחרים, אנחנו נמצאים בשיח חרשים. אני 12 שנה מחטאת את הרגליים, מסתובבת, מקשיבה, כן, לומדת, מנסה להבין מה, מי, מו, כאילו, זאת אומרת, היו לי כל מיני עמדות נחרצות לפני שיצאתי ב-2011, ועברתי חשבון נפש ואיזשהו גילו גם איזה... איזה תהליך של חיפוש מאוד מאוד מעמיק, כי הבנתי ששמאל, ימין, זה, אני הכל חרטה, אני לא מבינה מה רוצים מהחיים שלי. המציאות היא מורכבת. אנחנו תמיד דבר והיפוכו. כל מה שיש בחוץ, יש בפנים. והמשבר, אני מאוד מסכימה עם מה שנאמר על זה, שהמשבר שלנו הוא משבר ערכי. זאת אומרת, אני גם חושבת שכזה, באיזה אופן המדינה הזאת יהודית כרגע? אם אנחנו מנסים רגע להבין מה מתבקש מאיתנו, שזה עבודה על מידות, קודם כל. אז אנחנו יכולים להגיד, זה הממשלה, זה המשטרה, זה, זה.
כל אחד יעיד על מישהו אחר, כן? שהוא צריך לעשות את העבודה. איפה כל אחד מסתכל על עצמו? כשאנחנו מסתכלים על האלימות בחברה הישראלית, אנחנו כולנו בתוך הדבר הזה כבר. יש פה תרבות כסתח, יש פה שחיקה של המגזר הציבורי של שנים על גבי שנים, יש פה המון ציניות, אנשים פה מנסים כדי לשרוד, כן? זה כאילו הפך להיות ברור שפה הולך רק בכוח. עכשיו, מה זה הולך רק בכוח? מה זה הדבר הזה? מי אמר? מי אמר שרק בכוח הולך? ומי אמר שאנחנו לא יכולים לבקש עבור עצמנו משהו אחר, אבל בשביל זה צריך לרדת מהעץ. אז מ-12 שנים של להסתובב ולהקשיב לאנשים, שוב, חזרנו לעניין שגם איכות ההקשבה, לא רק לדבר, להקשיב. כל בן אדם בחברה הישראלית מחכה שמישהו יבקש ממנו סליחה על משהו, ואף אחד לא מוכן לעשות את זה קודם. ואני חושבת שאחד הדברים הכי מרגיזים והכי עולבים באדם, זה כשנגיד מישהו יבוא לדבר עם אבי, או יבוא לדבר עם קובי, ויגיד במקום אתה, אתם. זאת אומרת, אם אני מסתכלת נגיד על נאום השבטים המפורסם, לא בטוחה שזה עשה לנו טוב. כי בסופו של דבר, המחנאות הזאת לא באמת מאפשרת לנו לזכור, שבסוף בן אדם קם בבוקר, ואו שהוא עושה טוב או שהוא עושה רע, ורוב הסיכויים שהוא עושה את שניהם. כי אנחנו מחרטטים את עצמנו כל הזמן. ואם אנחנו רוצים לצאת מהבלגן הזה, ויש פה בלגן עצום, ולבנות את היסודות הערכיים של המקום הזה מחדש, כי אנחנו נצטרך לעשות את זה מחדש, אנחנו נצטרך לעשות את זה עם המון המון אורך נשימה, ועם המון המון אהבה, ועם המון סבלנות. ובשביל זה, אני חושבת שאנשים צריכים להסתכל במראה. ואני חושבת שכשאני אומרת אנשים, אני אומרת כולנו. כן. זה מתחיל שם. אז אני יכולה אולי לקחת אחריות על עצמי ולהגיד שאני מבקשת סליחה על המקומות שבהם לא הייתי מסוגלת בגלל חינוך, תרבות, גידור, זמן פנוי, כן? כאילו הצורך שלך גם לתעדף במה מתעסקים, כי אי אפשר להתעסק בהכל. אבל אם יש מקומות, ואני בטוחה שהיו, ושיש לי עדיין, שבהם אני מפספסת את זה שעומדים מולי אנשים, ושכולנו קמים בבוקר ואנחנו עושים כמיטב יכולתנו, ושאולי הייתי יכולה להושיט יד בצורה אחרת, או להיות פחות שיפוטית בצורה אחרת, ולראות איך בונים גשר במקום להרוס, כן? אז אני מבקשת סליחה. אבל אני חושבת שזה, זה המילה דמוקרטיה היא מילה מאוד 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 רחבה, כמעט תיאורטית. והיא מורידה אותנו למקומות האלה שבו כל אחד ואחד מאיתנו מגיע. נגיד מה, נגיד כאילו כשאנחנו מדברים על המהפכה המשפטית או whatever, על הדברים האלה, שנייה, אני בכל זאת... יש לך דקה. בסדר, אז אני אגיד כזה, זה קידוד. מערכת המשפט היא מערכת הקידוד של החברה, וכשגם בצורה צינית ואגרסיבית, שלא סופרת את האדם כאדם, כן? לא באמת מנהל דיון ענייני על הדברים, משנים לך את הקידוד של המערכת, פתאום את תפגשי את זה בבית משפט מתישהו, ונורא קשה להבין את זה. זאת אומרת, אני חושבת שמה שאם משותף לכל מי שדיברנו כאן, זה שהאדם הפשוט, כן, רוצה היגיון בריא. ואני חושבת שהדבר שאנחנו צריכים להסכים לקבל על עצמנו, זה שהמציאות היא דבר מורכב, אנחנו במקום מורכב, להסכים לנשום את המורכבות הזאת, ולדרוש איזשהו מחנה חדש שמדבר על היגיון בריא, ועל איך לאט לאט מתקנים פה באמת, עושים תיקונים כדי לייצר פה סדר. ועם ה... אני רוצה רגע לסיים מאותו משפט של דפני, של לשמוע כאבים של אחרים. אני חושב שאנחנו במרכז קטיף, את זה מה שקיבלנו לעצמנו, שכל מקום שאנחנו מתעסקים בכאב שלנו, להביא עוד כאבים אחרים, כי אי אפשר שתישאר תקוע בתוך הכאב שלך, זה חלק, לא רואים אוטיסטים, אולי גם אני לא רואה אחרים, וזה עבודה, עבודה לא פשוטה, לא קלה לנו לעשות אותה, ואנחנו עושים אותה, ואני שמח שבאתם אלינו, ואני מקווה שביחד כולנו, זה חברה יותר טובה, וישראל יותר טובה. תודה. תודה רבה לכולכם.